אוקיי, אנחנו פה ב-SBM, יש לנו פה את האקטיבה, זה המסכה שאנחנו יכולים לשים על העיניים, צריך לעצום את העיניים ולשים את זה על העיניים, וזה עושה שתי פעולות, זה מחמם את העובד של העין, וזה גם עושה מסאז'. הבדיקה הוא 15 דקות, זה החלק שהולך על העין, זה מתחמם ל-43 מעלות, ואחר כך זה מתחיל לעשות את הוויברציות, את המסאז'. פה יש לנו את הזמן שעבר, וזה הזמן שנשאר. אחרי 15 דקות זה מפסיק לעבוד, וכרגע אנחנו רואים שהמסאז' עדיין אוף, כי זה לא הגיע לטמפרטורה שהוא צריך להגיע, ומתי שזה יבוא לטמפרטורה זה הופך להיות מסאז', והמסאז' מתחיל מאוד לאט, ואז הוא מתגבה. צריך לקח בחשבון שזה טיפול 15 דקות, צריך לעשות 4 טיפולים, ואתה עושה כל טיפול בין 2-3 שבועות אחד אחרי השני, וזה עוזר מאוד עם העין יבשה, כי אתה עושה את זה במזרד שלך, ויש, אתה יכול לראות שזה נעשתה כמו שצריך. מאוד מאוד חשוב שהעיניים יהיו סגורות כל הזמן שאנחנו עושים את הטיפול.